תושבים יקרים, שלום רב. אנו נמצאים בתקופה מורכבת, באנו התושבים מייחלים לשינוי אמיתי, שינוי שיעטיב עם התושבים בכל התחומים שנוגעים לנו ברמת היום יום. חינוך, תברואה, ביטחון, רווחה, תשתיות, בנייה, פנאי ובילוי ומתן שירות מקצועי לנו התושבים. הבחירות הבאות עלינו לטובה חשובות ביותר עבור כולנו. בפנינו משימות רבות ואנו נעמוד בהן בחוכמה, יעילות ועבודה קשה. במשך שנים נכחתי בישיבות המועצה, למדתי את אופן ניהול התקציבים וחלוקתם, למדתי את פקודת העיריות וחוקי העזר העירוניים ואת מימושם. העמקתי במכרזים הקיימים ולמדתי את ההליכים ותהליכי העבודה וההסדרה בהיבטים שונים של גורמי התכנון והביצוע. סדרי העדיפויות בעיר חייבים להשתנות. לעמוד בראשה של אחת הערים הגדולות בישראל זו משימה בעלת אחריות שאני מצפה וערוך היטב לקראתה. אני מודע כי ישנן שאלות רבות וכולן תעננה. בימים הקרובים נציג את המצע שלנו במלואו, כולל כל תוכנית העבודה. אני מיקאל בוזגלו, יליד העיר, בן לדניאל ושאר בוזגלו שירדו לחיים ארוכים. בן 39, נשוי לדנה ואבא לנועה, רן ואמא המקסימים, שגדלים ומחונכים בחולון, מומחה למערכות מידע, טכנולוגיה ושיווק בינלאומי. שותף ויועץ בכיר בתחום הסייבר בחברת האשוור, בעל ניסיון רחב ביותר בניהול פרויקטים מורכבים וחדשנים, עם דגש על חדשנות. מכריז על התמודדותי לראשות עיריית חולון. ההחלטה להתמודד לראשות העירייה היא מתוך תשוקה אדירה ורצון אמיתי, להיות שליח ציבור למען הכלל, תוך הבנת המשימות בפניהם אנו עומדים, והתהליכים הנדרשים על מנת לקדמם. בשם השם נעשה ונצליח. God bless חולון.